ועכשיו מצטרף אלינו בשידור חיים מהבורסה חן הרצוג, כלכלן ראשי בחברת הייעוץ BDO. אהלן חן, מה קורה בבורסה עכשיו? שלום, יום של ירידות בבורסה, המדדים יורדים בכ-0.7%. כנראה תגובה טבעית לירידות אתמול בארצות הברית בוול סטריט שירדה במעל אחוז. אושר לאחרונה לקריאה שנייה ושלישית פטור ממכס בהזמנת מוצרים באינטרנט עד $1,000. כמה זה סמלי שאנחנו מדברים על זה בפורים עם כל התחפושות. מה המשמעות של זה? עד כמה זה ישפיע על הכיס של כולנו? נכון, אז באמת תראו, שוק הכימונאות בישראל ובכל העולם עובר מהפכה. אנחנו עוברים יותר ויותר לכימונאות באינטרנט, לקניות אונליין. והמהפכה הזאת לא פוסחת על ישראל, אנחנו מהמובילים בתחום הזה, וההחלטה באמת של הכנסת היום להגדיל את היכולת ליבוא אישי עד לרמה של $1,000, עד ל-20 מוצרים, זה כבר אפשר להגיד ייבוא סמי-מסחרי במסווה של ייבוא אישי. לכאורה חדשות טובות לצרכנים, נוכל לקנות יותר, להזמין יותר, באמת חדשות טובות, אבל עולה פה גם שאלה בעצם כלכלית, מה המשמעות מבחינת הכלכלה הישראלית. תזכרי, רק לאחרונה התבשרנו על הקריסה של רשת רוניגמן, אז בכל העולם עוברים לקניות ברשת, אבל אצלנו יש איזו תופעה שאנחנו לא קונים ברשת מיצרנים או ספקים ישראלים, אלא אנחנו קונים בחול. ולמה זה? למה בעצם אנחנו קונים מחול? האם זה בגלל שיש יתרון? האם בגלל שהעלויות נמוכות? או בגלל שיש פה כשל של רגולציה? אז דובר הרבה על הפער או על אי ההיגיון או העיוות של הפטור ממע"מ. אם את קונה חולצה או תחפושת מיצרן בחו"ל, את לא משלמת מע"מ? אם תקני בדיוק את אותה תחפושת באינטרנט מהארץ, תשלמי מע"מ. אז יש כאן תחרות שהיא לא הוגנת. וגם עכשיו ביבוא האישי, מה בעצם אומרים? תראי, אם יבואן ישראלי מביא את תחפושות לצורך העניין, הוא צריך תו תקן, הוא צריך תוויות בעברית, יש לו בעצם מגבלות רגולציה. את אותם התחפושות או אותם מוצרים, אם תקני בחול ביבוא אישית, לא נדרש תו תקן ישראלי. בעצם מה אומרים? אם יש תו תקן אירופאי או אמריקאי, זה מספיק טוב. אז זה נכון שזה מספיק טוב, אבל זה מספיק טוב ליבוא אישי, שאין לו אחריות, שאין לו שירות, שאין לו בעצם אבא ישראלי, זה צריך להיות נכון שבעתיים ליבוא מסחרי, ונוצר פה שוב איזשהו עיוות שמצד אחד כאילו טוב לצרכנים, אבל בראייה ארוכת הסבך יכול להיות שזה גול עצמי, יפגע ברשתות הישראליות, יפגע בתעשייה הישראלית, יעביר משרות לחול. אז אני חושב שהכיוון של עידוד מסחר אלקטרוני נכון, אבל הוא צריך לעשות בצורה קצת יותר שוויונית. מעניין מאוד, חן. תודה רבה לך. להתראות.